שלום לכולם. רבי ישעיה צם פה תעניות, כי הוא לא הבין מה פתאום הכלבים יכולים להגיד שירה. הם רק רוצים לקבל בצורה חיצונית וחומרית ואגואיסטית. באמת, בסוף מצאו נקודות חיוביות בכלבים, שעושים מצואתם ספרי תורה וכולי, ולכן באמת הם, גם הכלבים יודעים להגיד ויכולים להגיד שירה. החתם סופר אומר שגם בפרשה שלנו יש את הערב רב שבורח מהר סיני כתינוק הבורח מבית הספר, וזו הפורענות הראשונה שמובאת במדרש, כי הוא מספק במה שיש. הוא לא רוצה להרחיב את העניין הרוחני, הוא רק רוצה את העניין הגשמי. הב, תן לי עוד בשר, הב, תן לי, כמו הכלב שרוצה לקבל, הב. ואנחנו באמת יודעים שהמילה הב, לקבל, יש לה משמעות עמוקה. אדם רוצה להתפתח, אז הוא צריך לקחת את זה לכיוון הרחב הפנימי יותר. המילה הב נמצאת גם במילה אהבה, אבל היא בלועה בה. היכולת להרחיב כביכול את האישיות, את האגואיזם, אם תרצו. יש איגרת של הרב קוק שמדברת על האגואיזם הרחב. אנחנו מרחיבים את עצמנו, העצמנו שלנו הרבה יותר רחב, כן? אז האהבה, היא באמת רוצה לקבל, אבל היא רוצה לקבל את האחר. היא רוצה להכיל אותו, ממילא היא גם רוצה לתת לו, כי אנחנו זה הוא. אז כשהאהב בלוע בצורה הנכונה, אז נוצרת אהבה בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, בין כנסת ישראל לקדוש ברוך הוא. שבת שלום לכולם.